minute there's a station. 1 minute. סיסו, סיסו, זה שמואל, אני מחכה לך במודיעין. מטאליק בלוז, סיפור מסע. סיוטו, עטור השבחים של דני נוקיו ורטה. איזה אוטו. 30 שנה צריך לעבוד פה בשביל דבר כזה. 50 אלף יורו, רק 1,000 חתיכות כאלה יצאו מהבית חרושת, זה נדיר, זה ים בכסף. טיק טק, מוכרים חוזרים. עדינה, בעוד שבועיים אני נוסע חוזר, מביא לה 15 אלף דולר, שם לך ביד. אתה מודאג? בגרמנית מה? איזה גרמנית? כולה קונים בזול, מוכרים ביוקר, זה אותו דבר בכל השפות. לראשונה יחד על המסך הגדול. אבי קושניר. We take all this and we stay like this, okay? משה איבגי, זוכה פרס האוסקר הישראלי 2004. תראה מה זה, הכל מבריק, נקי, שקט. מה חסר להם פה, תגיד, מה חסר? חיים בלי דאגות. תגיד, סיסו, היית נשאר פה? יו, תראה את היגואר. איכס, מה זה? עצור יפה, עצור, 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 עצור! מטאליק בלוז, פרס התסריט והשחקן הטובים ביותר, פסטיבל הקולנוע, ירושלים 2004. יש לי משפחה, אני מבין? יש לי אישה, יש לי ילדים, אני לא בשביל כל הסיבובים האלה. We go home now, okay? Now we have home. It's not like it was before. Big, big car, big, 8 meter, Metallic Blue, American. You don't have like this. If you see it, you know. Metallic Blues, סיפור מסע. בקרוב בבתי הקולנוע.